לפלך מוגילו פסיק לעיר להדי פסיק לרבי הקדוש רב שנאור זלמן נקודה הנני לא דיחה רבינו הקדוש שהפרנסה אצלי בזמן האחרון היא לא כל כך איי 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 וגם הבריאות בזמן האחרון גם היא לא כל כך איי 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 ואשתי הרי אף פעם לא הייתה איי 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 ואתה הרי האיי איי איי עזור נא לי אם המצב קשה, אם המצב לא טוב נכתוב נכתב לרבי שבפלך מוגילון אם המצב קשה, אם המצב לא טוב נכתוב נכתב לרבי שבפלך מוגילון עברו שנים, השתנו הזמנים ומזלו של החסיד הוטב כנראה בזכות המכתב ועכשיו הוא יושב בגרביים, בקורסה רחבה של בעל בית, וכותב שוב מכתב לרבי. לפלך מוגילוב, פסיק. לעיר להדי, פסיק. לרבי הקדוש, רב שניאור זלמן. נקודה. הנני לא דיחה רבינו הקדוש. שהפרנסה אצלי בזמן האחרון היא קצת יותר איי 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 וגם הבריאות בזמן האחרון גם היא קצת יותר איי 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 וארבעת הילדים שלי כל אחד הוא איי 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 ואתה הרי איי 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 תודה לך רבי אם המצב קשה, אם המצב לא טוב נכתב נכתב לרבי שבפלך מוגילון אם המצב הוטב, אם המצב כבר טוב תודה לרבי הקדוש בפלך מוגילון עיקר שכחתי רבי נדמה לי שאשתי בזמן האחרון היא שוב איי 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 La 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 la